כושי אחד משתין מהגשר. הכושי השני אומר לו, המים קרים, לא? עד הגשר, גשר גבוה. אומר לו, עזוב קרים, כמה הם עמוקים? זאת, תכניס לסרט שלכם, במקום שאני אספר פה סיפורים על עצמי. שמי מיכאל גלבוע, חברים קוראים לי קישי, ועכשיו אחרי שבנצי הלך, אני התושב הכי ותיק של המושב. יפה, כל הכבוד. נשארתי אני. סדרי את המחשוף, שנופל, אני כבר רואה שם את... תכף אני בא לנוק. קישי, זה לא יפה. זה נחשב הטרדה? אני כבר לא יודע. מיתוש, מה אפשר להגיד? שישמע מה שנגעתי לך בשדיים, עשיתי לך משהו, צבטתי אותך. בוא תספר לי אז היום מה אתה עושה. היום אני פנסיונר של משרד החינוך. אני קם כל בוקר ב-4:20 ושוחה 17 בריכות. מה חשבת? שאני אשכב כמו איזה תרח ואחכה למוות שלי? אני רואה שאתה מסתובב עם אקדח. סליחה רגע, אני בחקירה? אני מנסה להבין. הוצאתי רישיון על אקדח יריחו. אנחנו מוקפים אויבים. אתה יודע מה אומרים על אקדח במערכה הראשונה? מה אומרים? תכף נראה. אני טירן. אני אחישי. עברנו לגור פה במושב לפני איזה שבוע או חודש, לא זוכר בדיוק, טיילנו יחד בהודו. מה זה טיילנו, אחי? טיילנו, לא... עשינו את הודו, אחי. היה כיף? כן, אחי. איי, איי, איי. איי, איי, איי. יפה! מי זה החבר שגר איתכם? זה אביב. אביב! אביב! אביב, תעשה שלום. דברו אליו יפה, אה? מה קרה? מה קרה? חבר'ה, אם הוא מרים את היד אתם עוצרים. אוקיי. אמרתי להם. מה השם משפחה שלך והמספר טלפון? כי יש לך משהו בפנים שמזכיר את שלמה המלך, אבל כאילו אנחנו קוראים לה צוללן. הוא מת על צלילות, אוהב לצלול. 2 כוכבים, אחי, אני מדריך כבר. עכשיו שכל הוותיקים של המושב אינם, אתה מרגיש פה קצת בודד? מאיפה אתה עם השאלות של הבודד הזה שלך? אתה יודע שיש לי פה המון שכנים? צעירים חוזרים למושב. בסוף הם חוזרים, אין מה לעשות, חוזרים למולדת. איך הכל מינג'ה. שלום חברים. טירן. ראית שזה יש לי חברים יקרים שלי. אתה קם לרגע עם הבירות. חבורת זמר והם מוזיקליים והם חבל על הזמן. ואבישי, אני כל פעם מתבלבל. אחישי. תן, מיקי. איפה הייתם? בדרום אמריקה? היינו בהודו. הודו! בסוף לאן הם חוזרים? היה נאפה. ציפורה אשתי שנפטרה, שסיפרתי לכם, היא רצתה מאוד שאנחנו נטוס להודו. אחי, ציפורה קטנה לחשה לי שאכלת טרס. אני אתן לכם סקופ, אני וסבא של טירן שירתנו ביחד, איפה? במספנות בחיל הים. איך היית מגדיר את יחסי השכנות שלכם עם קישי? יש קשר. אוקיי. בין מה למה? יש לך שאלות בין כניסה. אחי, אתה בסרט, יענו, קשה, אחי, אתה בסרט, אחי, קשה. חברים, נעמתם לי מאוד, ואני אזוז, אני רק אומר לכם כך. אני מבין שעוד אין לכם חשמל בדירה שלכם ובצריף הזה, ואני מבין שבוודאי אין לכם אוכל, ואני רוצה להזמין אתכם לארוחה אצלי. עוף, אתם אוהבים עוף? אוהבים, אחי, מה שתביאו, אחי. עוף תקבלו. תבואו אליי, מה השעה עכשיו? תנו לי להתארגן. 4 תבואו אליי. 4, סלמתק. איך נשמע לכם? סלמתק. בלי לאחר. מה זה, נקדים? 3:50 באים. הלקוף, הוא אומר לי. ונחיה באושר ובעוני. בוא, חבר. כזה דבר, ראית? אני בניתי מעשנת בחצר. לזכרה של אשתי ציפורה, 3/4 חיים עברנו ביחד. כל העולם טיילנו. הטיול האחרון שלנו היה בפורטוגל. ושם אכלנו בשר צבי מעושן, וציפורה אמרה, אני זוכר, היא אמרה, אני רוצה מעשנת כזאת בחצר. 2 שבועות אחר כך היא הלכה. הדבר הראשון שעשיתי שקמתי מהשבעה היה להתחיל לבנות את המעשנת לזכרה של ציפורה. וואו, זו מחווה מאוד מאוד יפה. אתה אל תחלק לי ציונים, מותק.
למה הזמנתי? הייתי יושב לבד, היה יותר טוב. חברה כזאת, תאמין לי, אל תאמין לאף אחד. כן. החלטתם להגיע? איפה שני הצילייגרים האחרים? מי מאחר? שני החברים האחרים שלך, אחי שי וטירן, מאחרים. איפה הם נמצאים? אתה יודע איפה החברים שלי? הבחור השלישי, אני סימנתי אותו. הוא נראה לי חטף איזה ג'ננה, אולי בשדה הקרב, אולי על איזה הר בטיבט. והשניים הראשונים, אני בטוח שהם הומוסקסואלים ביחד. זוג! ביחד! קרב חרבות. הגיעו שניים. מה קרה? למה איחרתם? סליחה, הייתי בשירותים, הייתה לי ישיבה חשובה. יש פה כפיים שהכנתי לכם. לא לגעת. כאילו, היחסים שלכם עם קישי מושפעים מהפער גילאים, מהפער דורות? אתה שלא באת לי, תמציא לי עוד מילים. שאלות, באמא שיש, אחי. באמת, מאיפה הבאתם לי אותו מהפסיכומטרי? אתה מזמין אותנו, לוחץ עלינו על שעות ובסוף זה לא מוכן עדיין. תגיד, היינו באים בשש, מה אתה מנחיץ? בואו נשב, אז הכנתי לנו כמה בדיחות. צבוח לאכול, קישי, הרג. תכף הבשר יהיה מוכן, בינתיים תשמע כמה בדיחות. כן. הרג אותי, אחי, הרג אותי. אחד בא לרופא ואומר, דוקטור, אני לא מרוצה מאיך שאשתי נראית. אומר לו הדוקטור, מה גם אתה? תתחתנו, תבינו. דפוק, אחי. הנה, תראו. אתם מכירים את חבר הכנסת דוד לוי? דוד לוי כתב ספר חדש, אנה פרנק. ועכשיו שסיימנו עם הבדיחות, אני חייב להראות לכם, וזה הבאתי לכם קצת פיקנטריה, סיפור המורשת של המושב הזה. תביא לאכול. בסדר, לא, אבל... חיים שכאלה הוא עושה לי. לא הרבה יודעים, אבל פה הסתובבו קופים. כל השבט של הקופים מאוד דומים לנו, ההתנהגות הקופים. איזה סיפורים, אמא שלי. ואחר כך הגיעו עוד קופים רעים, חושפי שיניים. תמונות שבאלבום. אז איך היה אצל קישי? בן אדם... בכדור שינה, אחי. אחי, אני הרגשתי שהוא עומד, יעני, עם השבעה ומנפח לי את הראש, יעני קונגו, אחי, קודח לי. מי זה? הם באותה יבשת, אבל הם שני קרנפים שונים. אישי. מי היה מדמיין? יש משהו לשתות? מים, בבקשה, שמפניה של הטבע. לא, משהו טעים מהסופר, שמפניה, מתוק, בא לי מתוק, יעני. אני הולך לצרכנייה. שב. זהו, ענבים ותפוזים, קיבלתם. אבל אתה בחורצ'יק, אתה שומר על המעשנת, ותכף אני אגיע ואנחנו נעשה פה על האש, חבל על הזמן. זהו עצם העניין, לא זה עצם של הכאב. לא תראי אותי. לא, תקשיב. למה? קישי, תקשיב רגע. ניתקו לנו את המים ביחידה, דקה דפקנו פה מקלחת קצרה, שלא היית. קלחתם בזמן שהלכתי לצרכנייה? קישי, אתה צרכניה. איך תעשה גם אתה דוש, אחי? איפה נראה דבר כזה? חודרים למקלחון ונותנים דוש כאוות נפשם? אם היה פה ראש ממשלה כמו טראמפ, אני הייתי תוקע להם כדור בראש ועוד מקבל על זה צל"ש. מילאת את זה במים וניערת. אתה יודע במה מילאתי את זה? כולנו חיים על החרב. אז מה יעני, אתה פותח על היין, על מקלחת? תראה, גם אתה בש לו, מה אתה רועד? מה אתה רועד? קחו את עצמכם ועופו מפה! צאו לי מהשטח! עופו מכאן, אין אוכל ואין שום דבר! חיות! הם סך הכל התרחצו לך בבית, אתה לא חושב שטיפה הגזמת? לי יש בעיית עצבים. ואני הולך אפילו לסדנאות אנגר מנג'מנט במועצה המקומית. עכשיו, מאז שציפורה איננה, המצב יותר ויותר גרוע, ואני מטפל בעצמי בעזרת ריצות. אני בא לי גם את העצם לאכול, אחי, לא רק את המסביב, אחי, לא רק את הקליפה, אחי. מה זה? בוא, שב, קישי, מה יש? זה מתכבד שלך, לא. אתם עשיתם? הכנסתם ממתוקס לתוך מבזים את המעשנת שלי. אם הם רוצים לצאת איתי למלחמה, נעשה להם פה עמק הפכה על הדשא. פה על הדשא! פיזיתם את שיחת הציפורה! עופו מפה! חבורת פורעי חוק! מי אתם? מי אתם? נראה לכם הגיוני! סליחה, איזה דור מזוין אתם! סליחה.
די, קישי. אני לא אתבלבל. די, קישי. אני עושה את זה טיק טק. קישי, די. טיק טק ואתם גומרים, גם אתה. מה הזמן מסמן לי? זה הכל שאריות של החיים, ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים. אולי יצא יותר, אתחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם. מה הזמן מסמן לי? זה הכל שאריות של החיים, ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים. אולי יצא יותר, להתחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם. מה הזמן מסמן לי? זה הכל שאריות של